תקשיבו, הקניון שומם בשעות האלה. ליטרלי הכל עדיין סגור. תראו, אין כאן אף אחד. אני יכולה ליטרלי לדבר בקול רם ולא להרגיש מובכת. פן פן, כבר מתחילים בפן. אופה. הלו. מצאתי. הנה אתם. מה קורה? שלום לבלוג. איפה תאורה? תאורה, איפה תאורה? רגע, שלום. אז מה אנחנו הולכים לעשות היום, יוני? אנחנו מצלמים קליפ לשיר החדש שלי. וואו! איך קוראים לשיר? לא ברמה שלי. אתה לא ברמה שלי, יוני. לא ברמה שלי, ממש לא ברמה שלי. מה זה לא? רחוק, כאילו, אני פה, כאן. לגמרי כאילו. ואת משתתפת כמובן בקליפ. כן, אני יכולה... יש חלק של ריקוד. כן, זה כבר עולה, זה עולה. נכון. זה עולה באותו היום. התפקיד שלי זה שאני המארחת. הקולנוע? כן? לא. לא? לא. אז למה? מארחת בבר. אני מארחת בבר, אז מה אני עושה בקולנוע? אין מארחים בקולנוע. נכון, אז מה אני? תחכי ותגלי. אוקיי, סבבה. אני לא זוכר, אז אני פשוט אומר תחכי ותגלי. ביחד איתנו יש לנו גם את ריה. מה קורה? שהשם המקורי... נדב, מה המצב? נדב, מה המצב? אוי, זה יצא לך חרוז. סתגדי. מה המצב, צב? סתם. בכל מקרה, מה קורה? איך דחפתי לו מצלמה לפנים, הוא לא רגיל לזה. לא, אני נראה נורא. השעה כבר 9:19. אז אני קמתי ב-6 בבוקר כדי להתאפר, וגם עשיתי לעצמי שיער, ואני מוכנה. עשיתי שפם גבות ולק. וואו, צנזרתי. אז הלוקיישן הראשון שלנו נמצא בבית קולנוע. נכון, הוא דומה לג'סטין ביבר כשהוא היה ילד? עם השיער פטריה שלו? בייבי, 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 או! עכשיו אנחנו עושות חזרות לריקוד, הוא ממש קל, אז לא תהיה בעיה. אני לא חושבת, דנית, אתה לא תצפי ממני. אני שאני עושה ימין. ימין, אוקיי, סבבה. אני אקפה מצד ימין משהו, ואז דבר. שמאל. זה הלבוש שלי, יותר נכון זה מה שאמרו לי ללבוש. תראו מי הגיע, זהו, אתה בכלא, אתה לא יכול להיכנס. יאללה, תיכנס מהדרך האחורית, מי זה הסלב הזה? אז יש לנו כאן את הלוז, רשום כאן איזה סצנה, באיזה שעה. כאן רשום כאילו מה צריך וכמה זמן זה הולך להיות. רשום לנו כאן כל תפקיד, מה כל אחד עושה, מה צריך להביא, כל מה שצריך בשביל להקים קליפ. אורטלו שלנו היא המאפרת ופתחה לנו כאן עמדת איפור מושלמת. לא, זה מהמם. יש לה ערוץ יוטיוב וטיק טוק שהיא מאפרת שם, אני אשים לכם קישור, לכו תרשמו אליה, באמת יש לה סרטונים מדהימים, וקבלו את האיפור שלה, איזה יפה. וואו, זוהרת. אימא ל... עכשיו אני את המצלמה הזאת. כן, קחי. איפרתי גם את יוני. יוני, התאפרת? לא! נכון שזה נראה כמו... אני יודע שלא רואים, אבל התאפרתי. זה אומנות שלך. זה עדין. זה עדין וזה טוב. זה נראה כאילו אין לך כלום. זה נראה כאילו אני טבעי, כאילו קמתי ככה. כן. I woke up like this. Flawless. ועכשיו אני צריך להיות מלחיץ, מיכל, אולם 4 דחוף. יאללה, טוב, ביי. Oh shit, רגע. בוא לאולם 4. We're going. נתרגש. מהצילומים. אני לחוץ שלא נספיק. אוקיי, הוא מתרגש. אם עלה הקליפ, אז הספקנו. אם לא, אז לא הספקנו. זה הלוקיישן הראשון שלנו. כמו שאתם רואים, אנחנו ליטרלי באולם קולנוע. למה לא הביאו לנו פופקורן? יש. יש פופקורן! פיקרון הוא פרופ. הבנתי. פרופ זה אומר שכאילו הפופקורן הוא... זה אומר שזה סקאם אחד גדול. כן, זה כאילו ליופי. זה לא בשבילנו, זה בשביל שיראו את זה. בא לי גם קולה. האמת שאת הפרופ הזה עדיין לא תפקור. אז קולה אין. אבל הוא יגיע בהפסקה של האוכל. יש! יהיה גם הפסקת אוכל. שאז באמת נוכל לאכול, כי האוכל יהיה לא פרופ.
תביאי לבטן שלי. הנה ברוש הבמאית שלנו, מי זאת? ואת הסריטאית, אבל הולך סריטאים. גם את הסריטאית? גם את הסריטאית, וגם עוזרת תאורה, וגם... וגם? עזרתי להביא את תאורה. וואו, בר! הול! יש את השקולות! אני גם הצעתי להביא את מיכל. אני גם הצעתי שמיכל תעשה ולוג מאחורת לי. אה, לא נכון, זה אני הצעתי. היא לוקחת קרדיט. בקיצור, הכל, קרדיט עם הכל. בר, הכל. בר היא הקליפ, יוני הוא המוסף. אני סתם, אני תוסף. אתה לא ברמה שלה. אני לא ברמה בכלל, אני תוסף. כמו השיר. אז יש לנו כאן סופטבוקס, רינג לייט, ויש לנו כאן את המצלמה שמצלמת את כל הקליפ. וכאן יש תאורה אדומה שעושה אפקט מגניב. נכון, תאורה אדומה תמיד מזכירה כאילו סרט אימה כזה. גיהנום או משהו כזה? וואי, כמה קרינג' בוולוג אחד, אימאלה, הם לא ישרדו את זה. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו, שרדנו את הוולוג. ואנחנו מתחילים לצלם. אנחנו יושבים בבית קולנוע, אנחנו פשוט ניצבים. מש מש! נכון שאהבתם לזה כל החיים שלכם? ממש. ראיה! נקי פה את הפופקורן. מי אתה? איך קוראים לך? ישראל. ישראל? מתביישת במדינה אם ככה. יואו! איך קוראים לך? מיכל. מיכל מה? מצוב. מצות, נהדר. איך קוראים לך? שורטל. שורטל? מה זה אורטל בנמוך? מה זה שורטל? מי אתה? אני לא יודע מי אני. תסתום את הפה, מה השם שלך? קוראים לי יוני. יוני מה? יוני טובים. יותר יוני רעים, תשתום. אימא, אני מתה. יואו, הורג אותנו. נהדר. חברים, הוא קומיקאי והוא קורע. אסור לאכול מזה. היום אנחנו מציינים את הקליפ לשיר של יוני. עושים כמו סוג של דייט כזה, הדייט כאילו יוני בעצמו מאוד אדיש, מאוד סנוב, מאוד אף על עצמו. לא שזה חדש. יאללה, קדימה. שלוש הבא. הופה! התחלנו? כי אני בינתיים מסיימת את הפופקורן. הנה אני מאחורי יוני. מי זאת? אני! וואי, זה נראה אמין. זה כאילו אנחנו באמת בסרט. ממש שיעור ריקוד יש לנו כאן. השעה כבר 1:46, הפסקת צהריים, ואנחנו אוכלים פיצות. לא ממומן. מוקבן, מה אין מצב שתאכלו עם פיצה? אתה אוהב אננס על פיצה? רוצה שאני אמות? מה? זה טעים. טוב, אנחנו עכשיו מקפלים את הציוד. צפופים במעלית! שטופוביה! שתדעו שהרקדנית הכי טובה פה בחבורה זו מיכל. לא, רמי. רגע, שנייה, אני רקדנית אבל. ממש לא. אנחנו בדרכים נוסעים ללוקיישן הבא שלנו. איפה הוא נמצא? בטכניון. תכלס אנחנו בדרך לאוניברסיטה, אז מה, חוזרים עכשיו להיות סטודנטים? מה זה חוזרים? אה, נכון, את עדיין. עדיין. צעירה שלנו. יש, אני צעירה. איך אומרים בצבא? זה הלוקיישן השני שלנו. זה איזשהו בר שנמצא ליטרלי בתוך האוניברסיטה. האמת שזה עכשיו סגור, הם פתחו את זה במיוחד בשביל הצילומי קליפ. אז עכשיו הם מכינים כאן את הסט, כי אנחנו הולכים טיפה לשנות אותו. זה הלוק השני שלי. טאן טאדן. סצנה הבאה, עכשיו אני המארחת בבר הזה ויש לי כאן את כאילו רשימת אורחים שלי ששמרו מקום בבר וריה נכנסת והיא כזה, היי, לא אכפת לי, אני נכנסת ואני כזה, רגע, מתוקה, מה, לא שמרת מקום וזהו, זה מה שלכם. טוב, מוכנות? כן, עושה לי קצת. 2, 1, גו. ניצור טוב. שלום. מה שלומך? רגע, שנייה, לאן את הולכת? בואי אנה, בואי אנה.
אור הזרקורים, מסנוור, זה לא גלו, זאת הזיעה שלי. וואי, האיפור שלי כבר נוזל מכל היום הזה. השעה עכשיו 5:04. יוני בוא לפה. יוני בוא לפה. תעמוד ליד רעיון. כן, שקט. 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 איזה במאית יש לנו כאן חברים. חברה שלי, מריח כמו הכלבה שלי. נו, מה את רוצה? שתדע את הטקסט. או, איזה קטילה. בוא נעוף מכאן בשש. די, נו כבר. לא, זה לא כזה. די, זה כאילו, די, נו כבר אחר. לא, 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 בוא נעיף אותה כאילו. וואי, איזה שחקנית יש לנו כאן. המקום הזה מגעיל, ויש לך שיער דליל. בוא נעוף מכאן בשש. דיינו כבר אכלת ראש. לא, לא, רגע, רגע, יוני. בשש. דיינו כבר אכלת ראש. שקט. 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 גם שקט. שקט. כאילו כבר אכלת ראש. שקט. אתה יודע מה קלטתי הרגע? אתה מה זה לא ברמה שלי? נו. צריכה את האם חברה שלי. נו. מריח כמו הכלבה שלי. נו, אז מה את רוצה? עוקבים. מעולה. מה זה היה? קרינה ואורטל בדייט בנות, ועוד מעט יגיע להן האוכל, ויוני וריה גם בדייט. הנה רמי שלנו שמה להן אוכל. זה פרופס, אסור לאכול עדיין. תוכלו לאכול את זה בסוף הטייק. אני אוכל הכל, תודה רבה, אני אקח את זה סתם. אז אני הולכת למלצר אותן, אני המלצרית הפעם. 3, 2, 1, ריה. שקט! וואו! מי מלא? כולם מתעייפת, משעמם אותי. יו, אתה דומה לשיבולת. אתה ממש... גם לשיבולת, גם לזיגי, גם לספייסי. גם לספייסי קראפ. פשוט כולם, כל היוטיוברים, הגיימרים, זה אני. וואי, תכלס. אבל הוא לא היה גיימר. הוא היה גיימר. כן, שלושתם היו גיימרים. הוא שומר שהוא סוג של גיימר עם אוזניות. יו! לא גיימר. חברים, למי הוא דומה? למר שיבולת, לזיגי או לספייסי קראפ? אני אומרת שיבולת. אני אומר שאני דומה לזוג, שזה לעצמי. או, יפה. כי אין מלבדי. לגמרי. הם דומים לי, כבר בואו נתחיל בזה. וואו. היי, רוצה להזמין משהו? היי, רוצה להזמין? היי, אוש. מה קורה? אני אמרתי לך! שהיא תמיד מאחרת. קאט. מהמם, הייתי שמח אם היית עומד טיפ טיפ יותר קרוב. מה קורה? אני אמרתי לך! וואי, זה המושלם. 2, 1. ספק! מדהים. זה טוב. יצרה! אנחנו סיימנו. אני בשוק. אז יהיה קליפ, הוא עולה. סוף סוף, אני שמה לכם קישור בתיבת מידע למטה של הקליפ שלו. לכו תראו, תפרגנו. כן, יצא קוריאה. מטורף. תגידו שהגעתם ממיכל. וואו, אני מת לראות את זה. סוף סוף. עוד שנייה, 8. וואו. סימון אחרון, אופה! סיימנו את הכל, אני בסוף. הללויה! כל הכבוד לבמאית והתסריטאית שלנו, מי זאת? פי! פי פי פי! מי זאת? יפה! יאללה, נדב, ריה מול יוני, מי ינצח? טה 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 טה, אופה, יוני! חזק! יאללה, אני מול ריה, קדימה, נדב. יואו, חזק! הגענו כאן למסעדה לאכול כולנו ביחד. אז פתחנו כאן שולחן. כל הצוות. ותעבור לנו. הזמנתי קוקטייל, בנז וסושי. ים ים ים, בתיאבון לכולם. וואי, אני מסנברת אתכם. מתי? ימי. איך את יכולה לשתות משקה עם גויאבה? וואי, גויאבה זה אחלה. לא, לא, למה מתחלק לשני אנשים? יו, בתיאבון חיים של... ששונאים גויאבה. חולה על גויאבה. את מוזמנת לאכול גם את שלי, אם בא לך. סושי! אני מגיעה לתגיע. הזמנו עוגת גבינה טבעונית, ויאללה, אני אנסה את זה פעם ראשונה. הוא טבעוני, אז הוא לגמרי הזרים אותי לזה. בוא נראה איך זה. בתיאבון. ליהנות מכל העולמות.
אומייגאד. יש איזה טעם של גבינה, וזה לא גבינה. זה טבעוני. וואי, אני באלם שזה טבעוני. אימא, לא, אני נשבעת לכם. אנחנו שקשוק הטעים. The next day. אנחנו ביום שאחרי, הגעתי לחבר יקר שלי. שלום לאביתרוש! למיכל אנחנו הולכים לעשות טיפול שיקומי בגבות, בריסים. יהיה לה גבות כאלה. אביתרו שלנו, חוץ מזה שהוא מאפר מושלם, והוא גם עכשיו למד הרמת גבות והרמת ריסים, והוא ירים לכם הכל, את המצב רוח. תרשמו לי, הרמה בעם, זה אני. והכל בינלאומי ומאושר ממשרד הבריאות, 053-333-2966, לפניות התקשרות. באמת, המספר שלך? זה באמת המספר של העסק. אתה מזכיר לי עכשיו את ענה זק, עם ה-052-538. שמקבל מקריית אתא. אתם יכולים להגיע מאיפה שבא לכם. פשוט הקליניקה שלו נמצאת כאן. אז ככה הריסים והגבות לפני, ועוד מעט אני אראה לכם את האחרי. ככה זה הכי מחמיא בתכלס. וואו, איזה אימא, איזה וואו. איזה יפה. איזה וואו. ככה לשלוח לניקיטה, ככה הוא יתאהב בי עוד יותר. הוא מהפך כבר ככה, גם אם תשימי שליח טוש על הראש. ממש. איזה, אני הולך לפי הצורה הטבעית שלה. מהמם! זה נראה כאילו שמתי פול מסקרה. זה עשה לך גם כאילו הרמה של הפנים. כן, זה מרים לי את הפנים כזה. וואי, זה גם מדגיש לי את העיניים כזה. יואו, איזה מומי, קטנה. תראו את הזנב שלה, איך הוא זז. בואי, צ'יקה, בואי. בואי אליי, מתוקו קטנות. ליידי, או, ליידי זה שם כזה יפה. אנחנו באנו לאכול לנו אח של אביתר, שקוראים לו יונתן. בנות הוא פנוי, אז אם אתן מעוניינות... וואו, מי זה הבריא הזה? אני הזמנתי סושי, כמה צפוי. וואו, זה מושלם.